מי לא זוכר את השיר הנפלא של חיה שנהב ויוני רכטר? לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. אז עכשיו השורות הללו יוצאות מן השיר אל שוק מחנה יהודה בירושלים. שלום לך דפנה ליאל בשוק. שלום עודד, אני לא יודעת אם אתה לפני או אחרי הקניות לשבת, אבל לפני. אם תעשה אותם כאן בשוק מחנה יהודה, תגלה שהפעם זה יהיה קצת יותר קל, יוזמה חדשה, כמו שאמרת, נקראת גברת עם סלים. סטודנטים וצעירים מגיעים לכאן בימי חמישי אחר הצהריים, שעת העומס בשוק מחנה יהודה, ופשוט עוזרים לאנשים לסחוב את הדברים שהם קנו הביתה, נותנים להם ככה שקיות קצת יותר נוחות. נמצא איתנו יקיר פרטוש, מי שהגה את היוזמה הזו. שלום, איך זה נולד? ככה, אני הגעתי לירושלים בתור סטודנט בשנה א', והתחלנו לעזור פה ושם למבוגרים עם הסלים, ממש באופן פרטני. ותוך כדי שיחה שאלנו אותם, איך זה באמת שאתם סוחבים את המשקלים הכבדים האלה? ותוך כדי שיחה שהתפתחה, הם סיפרו לנו שהם באמת ביקשו מהאנשים לעזור להם, אבל הם אנשים ממהרים וכו', ובקיצור, המבוגרים האלה הם מאוד מתוסכלים. שהם מבקשים ולא עוזרים להם, אז הם כבר לא מבקשים יותר. אז הרעיון שעלה לי בראש זה בעצם לעשות איזה פריט זיהוי כמו החולצה שאני לובש, וככה בעצם לזהות אותנו אלה שרוצים לעזור וליצור את הקשר הזה למבוגרים. ואיך הם מגיבים אליכם? ראיתי פה שמתווכחים איתכם ממש. זהו, אז בהתחלה זה היה הרבה יותר, הם חושדים בנו, לא מוכנים, אז עזוב לי את העסקית. אבל גם חבר'ה פה מאוד אקטיביסטים, ולא יודע אם שמתם לב, 90% פה זה בנות, שזה גם מעניין מה זה אומר. 90% זה בנות, ועם חיוך גדול, ועם מאוד קטע של שיחה תוך כדי. אז הם מאוד נפתחים, וממש, זה כיף גדול. ועכשיו המחשבה היא גם לשלב את זה במסגרת מוכרת במשרד החינוך. נכון, אנחנו מנסים עכשיו ליצור מין המשך שנה הבאה, שיהיה לנו בעצם פרויקט מחויבות אישית בתיכונים, שיכנסו גם תיכוניסטים ובעצם ייווצר הקשר הזה. יקיר פרטוש, תודה רבה. היוזמה הזו התחילה לפעול כבר לפני כמה שבועות. כאמור, היא תהיה כאן כל הקיץ. אני תקווה להמשך בשנה הבאה. גברת עם סלים, שוק מחנה יהודה, ימי חמישי אחר הצהריים. יוזמה יפה, תודה רבה לך דפנה.